הופה. לאן אנחנו הולכים? זה המקום. שלום. שלום. אהלן, ברוכים הבאים לזדארה. זה מה שעושים פה, כאילו מגייסים פה עובדים אגב, ללי. סדר לו את האנטנה. לא, לא מעל אותי. מי כאן אוהד פורמולה אחת במקור? כן, כולם פורמולה אחת כאילו עוד לפני אלפה רומאו? מילדות אפילו. נולדתי בברזיל. מה אומר לך השם הבא? סנה. מה אומר לו סנה? בדיוק, זה מזכיר שתי דברים. כמובן ניצחון קודם כל, וגם את האסון שקרה לו. זה היה יום קשה בברזיל. יום אבל. יום אבל, ממש ככה. איך אתה קשור לפורמולה 1? אז אני כשהייתי קטן, הייתי רואה פורמולה 1. עדיין קטן. ב-2007, כשקימי זכה, הייתי אוהד של בם, ואז לא היה... הוא היה בגיל הזה פה, קימי. יש מצב, תראו, צעיר. נראה פה צעיר, כן. אני גם אוהד של פורמולה 1 משנות ה-90, כשבברית המועצות לא שידרו מונדיאלים וליגות אחרות. שידרו פורמולה 1? פורמולה 1, כן. שידרו פורמולה 1? שידרו פורמולה 1, כן. אוקיי, אז זה מה שהיה, פורמולה 1. כן, כן. אתם מרגישים גם כן איזשהו קשר בסוף לפעולה בקצה של הקבוצה, של הנהג, של המכונית? חד משמעית. אני אחראי על להציג את המידע ללקוחות שלנו, ופה יש עניין מאוד חשוב שזה מהירות. לקוח כזה לא יכול לחכות כדי לקבל את המידע. המידע צריכה להיות נכונה ובזמן אמת. אז לי זה מאוד חשוב, אני מרגיש את ההשפעה של במה שאני עושה. אף פעם בחיים הייתי אומר שהקוד שאני כותב יכול להשפיע על דבר כזה גדול. ממש ככה. מדהים. מגייסים עובדים? מגייסים עוד עובדים. מה הכשרה? בוא, אז אולי אנחנו... אני כבר בתפקיד ענן. כשבן אדם מגיע לארגון שהוא אוהב את מה שהארגון עושה, ולהיות מעורב בפורמולה אחת, מן הסתם. מן הסתם. ובעיקר בתור אוהד, כשאתה רואה שאתה... הפיתוח של מה שאתה מפתח מגיע בסוף לנהגים שאתה אוהד אותם בעצמך. אז אנחנו באנו לפה, ואני כבר רואה שאתם כולכם מכוונים אלפה רומאו, בדיוק. בוא דבר איתי קצת על מה שקורה. באנו עם הסוגיה, איך בגדול הם מקבלים את כל המידע שקשור להחלפת גלגל עכשיו. נכון, אז כמו שבעצם אתה אומר, יש הרבה מאוד מידע שזורם, גם המכונית, המכונית מייצרת הרבה מאוד מידע, יש מאות סנסורים, מצלמות, מידע שזורם בלייב לחבר'ה שיושבים בפיטוול. החבר'ה שיושבים בפיטוול משתמשים במידע נוסף, שמגיע מהמסלול, ממזג אוויר. בעצם כל המידע הזה זמין ונגיש לחבר'ה בפיטוול, ואנחנו בעצם נותנים ענן מחשוב שמהווה תשתית מחשוב ואחסון נתונים לקבוצה, וזה בעצם נפרס בכל הפסיליטיז של קבוצת הפורמולה אחת. וכל אחד יכול להגיע למידע הרלוונטי והחשוב בשבילו. החבר'ה בפיטוול שיושבים שם מקבלים את הנתונים בנגישות ובזמינות הכי גבוהה, כן. כדי לקבל את ההחלטות, כי אותנו מעניין איך מקבלים החלטה להחליף גלגל. כל מכונית יש לו 200 סנסור, הם צריכים על כל דבר לעשות אנליזה, ומאוד מהיר. אין זמן ללכת לקלאוד ולחזור, אז הקלאוד בא אליהם. אז אם אני מבין נכון בסוף את כל התמונה, ומנסה לצייר את שדה הקרב הזה, שאתם חלק ממנו, המכונית מייצרת את המידע בזמן אמת, הקבוצה אוגרת מידע חיצוני, בא בעת מהמסלול עצמו, טמפרטורת מסלול, טמפרטורה חיצונית, עוד ועוד, מה קורה עם הצמיגים, הסמיכות חימום שלהם, למשל, והטמפרטורה שהם מייצרים, ועוד כל מיני נתונים כאלה. זה זורם מהמכונית אל הפיטוול, זה זורם, פה אני רואה כל הזמן את המשחק, זה הספורט סנטר שבכלל יושב בהינוויל, אם אנחנו מדברים על אלפה רומאו, זה בשוויצריה ולא במסלול. בדיוק. ובסוף, מכל המידע שזורם, האנשים האלה שיושבים פה צריכים לקבל את ההחלטה הנכונה וללחוץ על הכפתור ולהגיד לו בוקס, בוקס, בוקס. בוקס, בוקס, בוקס. בוקס, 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 בדיוק. הגענו ביחד דרך מישהו שלישי, שמכיר אותם, מכיר אותנו. תמיד זה ככה, זה כמו שידוך. כמו שידוך, אז מישהו אמר, כשהוא ידע שמחפשים טכנולוגיה כזאת, אמרו, אני יודע על חברה שקוראים לה זדארה, ואז התחלנו לדבר איתם, והם נורא התלהבו שמה שיש לנו, ולעומת החברות האחרות, כמו מרצדס ופרארי, שמשתמשים בדברים יותר ישנים, אז פה יש להם יתרון. זה הכוח, זה הכוח, המוח זה הכוח. דרך אגב, זה נגמר באלפה רומאו פורמולה 1, או שיש לכם עוד דברים בקנה? לא, תראה, זה מתחיל, כי... מתחיל? זה מתחיל. אוקיי. מכונית מרוץ זה
200 סנסורים שטסים ב-300 קילומטר בשעה. נכון. אנחנו נכנסים ל... אתה רוצה מטוסים, חלליות, ועוד כל מיני דברים כאלה, הבנתי את הראש שלו. אוקיי. תודה רבה. ניפגש בחלל. כן, כן. תודה. צ'או, בהצלחה. איך קובעים, איפה שמים את הסמל, איך זה עובד העסק הזה? נכון, נכון. מבחינתנו, המיקום של הלוגו פה זה מיקום מצוין. נכון. למעלה, תשים לב גם שהנהגים מצטלמים, תמיד מצטלמים מכל הזוויות, אז דואגים שיראו. גם במכונית עצמה יש לנו גם בצד, גם בחזית, בכנף, יש לנו, כן, יש לנו את ה... אתה יכול לראות פה? רואה? וגם פה את זה רואים מהצד. זה האזור האירודינמי. חבר'ה, זה אחד המיקומים הכי אסטרטגיים. זה והכנף האחורית. כאלה האזורים שהכי מצטלמים כשמראים את המכוניות, מקדימה, בטח שמקדימה. איך לוקחים את המוצר הזה, שנקרא פורמולה אחת עבורכם, וממנפים את זה מול לקוחות. זה, כן. זה משהו שעושים או שזה... בטח. הזמנו לקוחות שלנו לבוא להצטרף לגראז' טור שעשו להם באופן VIP אך וירטואלי, ו-Q&A סשן ביחד עם הנהגים. אז למשל השנה היינו גם בסילברסטון, גם באוסטין, בטורקיה ובמקסיקו, וגם בברזיל, שטל עכשיו חזר. הוא יכול לספר על החוויה הפילית. חזרת עכשיו מברזיל? איזה מרוץ, תפס, איזה מרוץ. לא רוצה להשתמש במילים חמורות. עשינו, זה היה מדהים. אני לא רוצה להגיד. אל תגיד. WTF, אבל זה היה WTF של מרוץ. זה היה אחד הטובים, אני לא יודע. איזה, נכון. כן. עכשיו, מה שיפה, עשינו קודם כל יום לפני המרוץ. הבאנו 50 לקוחות ושותפים מברזיל, עשינו מרוץ קארטינג. שם? בסאו פאולו. כן, הזוכים קיבלו כרטיסים למרוץ. עשינו סיור VIP ללקוחות, כולל גראז' טור, ממש נכנסים מאחורה, נוגעים במכוניות. זה כבר היה וירטואלי. זה כבר היה וירטואלי. אשכרה. החוויה מחשמלת. כשאתם תראו את המרוץ בפעם הבאה, יחד איתנו, תזכרו את זדרה ותזכרו גם את הזווית הישראלית. ואם אתם עד עכשיו לא הייתם אוהדים של אלפה רומאו, אתם לא חייבים להיות אוהדים של אלפה רומאו, אבל תנו להם איזה ויג אחד ככה נחמד. כי זה קשור גם אליהם. אני רוצה במידה... אז תודה רבה על הצפייה, תספרו לנו לאינסטגרם, ואם אתם רוצים לעבוד בזדרה, אז קדימה, כנסו לאתר שלהם. חפשו את זדרה, כן, חפשו את זדרה. תעשה לי את זה יותר רשמי. למי שמחפש עבודה בזדרה ותפקיד הזדרה, ההזדמנויות פתוחות, חפשו זדרה עכשיו, תציגו את עצמכם. תפקיד הענן כבר תפוס, זה שלי, אבל כל תפקיד אחרי שיציעו... גם תפקיד האפיפון תפוס, זה שלי. האפיפון זה אתה, נכון, אנחנו ביחד אפיפון וענן. וזאת הסביבה שאתם תפגשו, אבל גם עובדים פה תחת. יש תחרות פינפון? לא צריך לתת לי שולחן. ביי חברים! ביי, צ'או בלה.